שלום אורן חמוד. ספרי לי. אני רוצה להגיד לך שאני אסירת תודה שאני כמה פעמים באתי לטיפול ואתה עזרת לי עד עכשיו בלפחות ב-80% מהכאבים שהיו לי, כאבי תופת, והם נגמרו כמעט לחלוטין בזכותך, אורן. אני אסירת תודה לך, לא יודעת איך להודות לך, ואני מאמינה שאתה תעזור לי עד הסוף, שהכאבים ייעלמו לחלוטין. אני מודה לך, ואני מבקש ממך גם את האישור להשתמש בחומר המצולם למקומות שאני אצטרך, ברשותך. אני רוצה לשים אותך איתי, בסדר? תודה, תודה. מאשרת לי? אני מאשרת. תודה לך.